יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילת המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויעגל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור ודור. להדלקת נר הזיכרון הראשון אנחנו מזמינים נציג משפחה שכולה, שגריר ישראל, שגריר מדינת ישראל בליטא, מר אמיר מימון. לזכר טוראי יעקב מימון שנפל ב-9 לינואר 1948. Uždegti žvakę ir tarti žodį kviečiame žmogų, kuris Izraelio nepriklausomybės karo metu prarado savo dėdę Jakov Maimon. Tai Izraelio valstybės įgaliotasis ambasadorius Amir Maimon.